ההרצאה הבאה תעסוק בנושא נגישות באינטרנט מנקודת מבטם של אנשים עם מוגבלות, ותיתן אותה אילנה בניש, אחראית תחום נגישות באינטרנט בעמותת נגישות ישראל. בבקשה. אוקיי, שלום לכולם. אז בואו נתחיל, כי הזמן קצר. מורכבות הגלישה ברשת באמצעות תוכנות קוראות מסך. טוב, אז שכחתי להגיד, המצגת שלי מונגשת. כלומר, בכל תחילת שקופית תוצג, תושמע הכותרת כדי לעזור לי עם הניווט. הגלישה באינטרנט היא מורכבת מהרבה מאוד גורמים, מהרבה מאוד אנשים שעובדים מסביב. באמצע יש לנו את האנשים עם המוגבלות מצד אחד, ומסביב יש לנו גורמים כמו מודעות, כמו חקיקה ותקינה, כמו פיתוח ומחקר טכנולוגי, וכמו טכנולוגיות מסייעות. כל הגורמים האלה הם גורמים שפועלים ביחד באופן מחזורי ובתהליך שאי אפשר לנתק את אחד הגורמים אחד מהשני. טכנולוגיות מסייעות בגלישה ברשת. אז איזה טכנולוגיות מסייעות יש לנו בגלישה ברשת האינטרנט? עבור אנשים עם מוגבלות מוטורית יש לנו עכברים ארגונומיים, תחליפי עכבר, מערכות מיקוד מבט. עבור אנשים שהם לקויי ראייה ועיוורים יש לנו תוכנות הגדלה, המשלבות הקראה, תוכנות וצבעי, התאמת צבעי חדות גבוהה, ותוכנות קורות מסך וצגי ברייל שמשמשים בעיקר עיוורים מוחלטים, אבל גם חלק מהאנשים שהם לקויי ראייה עם שרידי ראייה מאוד מצומצמים. מורכבות הגלישה ברשת באמצעות תוכנות קוראות מסך. אחת הטכנולוגיות שמהווה קושי ואתגר מאוד רציני זה תוכנות קורות מסך, שאולה הזכירה את זה קודם. תוכנה קורת מסך למעשה יודעת לספק חיווי קולי עבור כל האלמנטים שבבסיסם נמצא טקסט חי. כפתורים, תמונות, כל רכיב שהוא לא טקסט ויש בבסיסו טקסט חי או טקסט חליפי, תוכנה קורת מסך תוכל לזהות ולהקריא אותו. תוכנה קורת מסך פועלת באמצעות תפעול באמצעות הרבה מאוד מקשי קיצור במקלדת, עשרות ואף מאות, ואלה יכולים להשתנות עם יישומים שונים. תוכנה קוראת מסך מספקת הרבה מאוד מידע, הרבה מאוד אינפורמציה שאדם רואה, לא רואה אותה למעשה. היא מקריאה קישורים, כותרות ואת כל הרכיבים שמאפיינים, את כל המרכיבים שמאפיינים רכיב מסוים. ומה שקורה זה שכאשר אתר אינטרנט הוא לא נגיש, תוכנה קוראת מסך מספקת מידע חלקי מאוד, או שהיא לא תספק מידע כלל, ואנחנו תכף נראה דוגמאות לעניין הזה. אתגרים וקשיים משותפים. מה שרציתי עוד, סליחה, להזכיר, חזרתי אחד אחורה? או שעוד לא? אוקיי. מה שעוד חשוב לציין לגבי תוכנות קורות מסך זה שיש בעיה של תאימות לדפדפנים. יש הרבה, יש כמה סוגים של תוכנות קורות מסך, יש כמה סוגים של דפדפנים, ויש אי התאמה של חלק מהן לסוגים מסוימים של דפדפנים במערכות הפעלה שונות. ומה שעוד מאוד חשוב לזכור, שגם באותו סוג דפדפן, בגרסאות שונות, יש הבדלים עם תוכנות קורות מסך שונות. וכל אלה מאוד משפיעים על הנגישות לאינטרנט של משתמשי תוכנות קורות מסך, וזאת נקודה שמאוד מאוד חשוב לזכור. מה שעוד אנחנו יודעים,
זה שהרבה מאוד הרחבות, תוספים, סרגלים שמתלבשים על הווב, כמו Ask Toolbar וכמו הרחבות נוספות, גם כן פוגעים בחוויית הנגישות של משתמשים, וזו נקודה שמאוד חשוב לזכור אותה כאשר באים לפתח יישומים, יישומי אינטרנט שיושבים על הדפדפן. אני יכולה להגיד לכם, שבודק נגישות אחד שלי אמר, אני, האתר הזה לא נגיש בכלל, והשני אמר שהוא כן בסדר, ומתוך, פשוט עשינו מחקר קטן, ובדקנו שהרחבה מסוימת, כאשר הסרנו אותה ונכנסנו לגלישה ב-in private, פשוט הכל עבד מצוין. אז זה לגבי העניין הזה. אתגרים וקשיים משותפים. כן. עכשיו, ברור שזה, כאילו, גם ככה הנושא של מגוון דפדפנים יוצר עומס מסוים על הבדיקות. עכשיו, כשאת אומרת שהעניין של הקורא מסך הוא גם משתלב בחגיגה הזאת, השאלה היא, כמה עומס בדיקות באמת מצופה מאתרים כדי לעמוד במבוך הזה? זאת שאלה מאוד טובה. כמה? זה תלוי בהרבה מאוד גורמים, ובעיקר בהקצאת משאבים שניתנים לצורך הבדיקה של אתר אינטרנט מסוים או של חלקים ממנו. כן, השאלה מבחינת הגדרת הציפיות, כאילו... מבחינת הגדלת הציפיות, אני לא יורדת עדיין לסוף דעתך. כאילו, את אומרת ש... כן, יש בדיקה בסיסית שהאלטין, שה-HTML נכתב כמו שצריך, okay. וקורא מסך מסוים באמת עובר את זה בשלום, אבל אחרי זה, כן, גילינו שהקורא מסך ש... השתמשנו בו, עבד עם דפדפן א' ולא עם דפדפן ב', mm-hmm. או שאת יודע, אז כאילו, מה... אז אנחנו נסיק מזה שהאתר הזה נגיש עם דפדפן כזה ולא אחר, אין? זאת אומרת, אני מבינה את השאלה שלך, זה קצת שאלה של ביצה ותרנגולת אולי, מי קובע פה, הקורא מסך או ה-HTML או התקן? אני חושבת, אין לי תשובה מדעית לשאלה הזאת. שאולה? השאלות הן מאוד מאוד מורכבות, ואנחנו בנגישות ישראל ניסינו, תכף אני אדבר על זה, לפתח איזשהו מודל שינסה כן לתת, לחקור את העניין הזה בצורה קצת יותר שיטתית בפרויקטים שאנחנו עושים, אבל אין כיום מחקר אקדמי מקיף שמצביע על התפלגות נורמלית באוכלוסייה שיכול להגיד כך או אחרת. אני אמשיך? אז אנחנו באתגרים וקשיים משותפים. כשבדקנו נגישות לאינטרנט, מצאנו שיש הרבה מכנים משותפים לאנשים עם מוגבלות. גם לקויי ראייה וגם עיוורים, לקויי ראייה עם שרידי ראייה מאוד מאוד ירודים, נעזרים בתוכנות קורות מסך, והקשיים שמתלווים לנושא הזה של תוכנות קורות מסך. לקויי ראייה, שמיעה, אוקיי? הם מתקשים מאוד עם הנושא של ויזואליות, ובשני המקרים צריך, הם מאוד נוח להם שהאתר הוא עם ניגודיות מאוד טובה, שהתקן אומר 1.2, 4.5. בעיות של נביגציה, אנחנו יודעים שגם משתמשי תוכנות קורות מסך וגם אנשים עם מוגבלות מוטורית שנעזרים במקלדת מתקשים באותם הרמות של מבחינת ניווט, בין אם משתמשים בקורא מסך ובין אם משתמשים במקשי קיצור במקלדת, הניווט הוא בסך הכל אותו ניווט, לפחות באופן די בסיסי, ואם אתר נתקע אז הוא מפריע גם לאלה וגם לאלה, ואנחנו
נראה דוגמה לזה עכשיו, מאתר בלוג. שלוש נקודות, פריט גרפי. מחוץ למסגרת, מחוץ למסגרת, מסגרת ניתן ללחיצה, ניתן ללחיצה, ניתן ללחיצה, מסגרת רשימה אחת, שתיים, שלוש, מחוץ לרשימה ניתן ללחיצה, דולר לוחסן שקל ניתן ללחיצה, שלוש, שש, שתיים, ארבע, שלוש, אפס, שמונה, שתיים, אחוז ניתן ללחיצה, אירו, רשימה, עם שלוש פריטים אחת, שתיים, שלוש, מחוץ לרשימה ניתן ללחיצה, דולר לוחסן שקל ניתן ללחיצה, שלוש, שש, שתיים, ארבע, שלוש, טאב, טאב. טאב. שימו לב מה קורה עכשיו. שיפט טאב. שימו לב מה קורה עכשיו. מישהו יכול להסביר לי מה קרה פה? הוא נכנס ללופ, יפה מאוד. האתר נכנס ללופ באופן כזה שלא אפשר התקדמות אחורה או קדימה. אוקיי? וזאת, קורא המסך ממחיש את זה, אבל גם מי שלא משתמש בקורא מסך ומנסה לנווט בצורה כזאת באתר הזה, הוא פשוט נתקע. אוקיי? החבר'ה שעוסקים פה בבניית אתרים יכולים לעשות את הבדיקות האלה עם טאב ושיפט טאב ולהרחיק את העכבר, רק אז באמת אפשר להבין את התסכול. עוד דוגמה אחת מאוד טובה, היא מאתר אינטרנט של ויינט, מאוד מאוד חביב עליי. ניתן ללחיצה קישור פריט גרפי חדשות. שימו לב שאי אפשר לאתר תוכן באתר הזה. ספורט פריט גרפי ספורט קישור. כלכלה פריט גרפי כלכלה קישור. תרבות ובידור פריט גרפי תרבות ובידור קישור. מחשבים פריט גרפי מחשבים מופעל קישור. טבלה. With one rows and five columns. שורה אחת עמודה חמש ניתן ללחיצה שווה ציטוט קישור כותרת רמה שתיים. מחוץ לטבלה ניתן ללחיצה קישור פריט גרפי חדשות. ספורט פריט, כלכלה פריט, תרבות ו... מחשבים פריט גרפי מחשבים עסוק, מקום ריק, עסוק, מקום ריק. אינט. מחשבים עסוק, קישור אינטרנט קישור. אינט. קישור בעלי מקצוע קישור קניות. אין עוד כותרות. אין עוד כותרות. מקום ריק. אוקיי. אינטרנט קישור. אינט. קישור. בעלי מקצוע קישור. תראו לכם שקורא מסך מנסה לאתר איזשהו תוכן מרכזי או משהו שהוא יכול לקבל ממנו איזושהי אינדיקציה על מבנה האתר, וזאת חוויה שהיא מאוד מאוד קשה להבין, לנסות ולאתר תוכן כשאין תגי כותרת H ושאין תגי כותרת של HTML5 של פוטר והדר. מאוד מאוד קשה. אתר ויינט הוא אתר שמאוד אהוב, אבל הוא אתר שמאוד מאוד קשה לגלוש פה. אז זאת עוד ככה דוגמה. אנחנו נתקדם כן. נכון. יש פה בעיה בתרשימי זרימה, שזה מפריע גם לאנשים עם לקויות למידה, גם אנשים עם מגבלות קוגניטיביות, ואנשים מבוגרים שלא מבינים את כל התהליכים הקטנים שלנו נראים מובנים מאליו באתר, בעצם תוקעים אותם. אפילו אנחנו מדברים על תרשים, על המקרא של האתר שמפנה אותנו מהדף הראשי אל הדפי משנה, למי שבונה את האתר או למי שמצוי באתר, זה נראים דברים מובנים מאליו, אבל לפעמים בפשטות של התרשים נזרימה, גורם לאנשים עם לקויות אחרות שלא יודעים למצוא ידיים ורגליים שם. אני יכולה להגיד לך שתי מילים, שלוש. אתה צודק מאוד. וזה באמת אחד הדברים שאני תמיד מעודדת, זה לחשוב על, על אותם המכנים המשותפים של אנשים עם מוגבלות בכל הנושא הזה של בעיות נגישות ברשת האינטרנט. אני אציג עכשיו ממש בקצרה את עוד מילה אחת, סליחה, וסרטונים גם של אנשים עמותות עם מגבלות, שדבר מאוד מאוד בסיסי ופשוט, שאין אין, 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 אין את הכותרות למטה, את הכתוביות, בסדר? ואז שוב, כבדי שמיעה, בשביל למה הסרטון הוא לא רלוונטי.
אנחנו דיברנו על המורכבות של הפקת כתוביות בעברית בסרטונים. זה כבר היה על זה דיון קודם. אז אנחנו כעת נמשיך למודל של בדיקות נגישות מדגמיות של חוויית משתמש עם מוגבלות. רקע ונתונים. וקצת רקע ונתונים. פרויקט Pew Internet and American Life עשה מחקר ב-2011 ומצא שרק 54% מכלל אנשים עם מוגבלות גולשים ברשת האינטרנט בהשוואה ל-81% בקרב האוכלוסייה הכללית. זה דומה לממצא שאמר יובל בתחילת הכנס בנושא של גלישה ברשת. זה מחקר שנעשה בארצות הברית. ככל שהמוגבלות חמורה יותר, כך קשה יותר לגלוש ברשת האינטרנט ולנצל את משאבי האדירים. נמצא ש-80% מהמתקשים בגלישה ברשת הם לקוי הראייה ועיוורים. ולמעשה הפיתוח של התקנים והחקיקה וכל ההסדרי הנגישות באינטרנט הביאו לפיתוחים של הרבה מאוד כלים אוטומטיים לבדיקות נגישות של אתרי אינטרנט. אני ישבתי במשך שנה עם שאולה בניסיון לבדוק את הכלים האלה, וכל כלי אוטומטי שמצאנו היו בו הרבה מאוד חסרונות, וזה בעצם הוביל אותנו לפתח איזשהו מכוון של בדיקות נגישות מדגמיות של חוויית משתמש עם מוגבלות באמצעות טכנולוגיה מסייעת, כלומר שלא איזשהו רובוט יעמוד ויבדוק את התוכנה, אלא אנשים עם מוגבלות. בדיקות אוטומטיות. בדיקות אוטומטיות, היתרונות שלהם זה שהם, הכלים האוטומטיים האלה יכולים לסרוק אתרים שלמים ולעשות את העבודה במהירות. העלויות הן נמוכות או חינמיות, תלוי באיזה כלים משתמשים. אבל יחד עם זאת, הכלים האלה מאפשרים בנוסף להפנות את התוצאות עם קישורים ישירים להערות בתוך התקן WCAG 2.0. אבל יש לכלים האלה גם הרבה מאוד חסרונות, ואני אציין את החשובים ביניהם. זה קשה מאוד לקבל תשובות שהן מסבירות פנים. הדוחות מאוד מאוד קשים לקריאה, התוצאות הן מאוד כלליות, בהרבה מאוד מקרים יש התייחסות לדברים שבכלל לא קשורים לנגישות אלא לדברים אחרים, ובהרבה מאוד מקרים נמצא שהם לא משקפים בהכרח את חוויית הנגישות של אנשים עם מוגבלות הלכה למעשה. אחת תגובות שאני שומעת בשטח זה שאנשים, אתרים באים ואומרים, אבל אנחנו הנגשנו, ואז אדם שהוא עיוור ואומר, אבל אני לא מצליח לגלוש באתר הזה, גם אחרי שהוא עבר הנגשה. אז יש פה איזושהי מורכבות, וניסינו לפתח מכוון. בדיקות נגישות של חוויית משתמשים עם מוגבלות. ובאמת הרציונל היה פה לפתח מכוון שיהיה מבוסס על הנחיות ה-WCAG 2.0, ואנחנו בעצם יצרנו איזשהו מודל שעל הבדיקות עובדים אנשים רואים מול אנשים עיוורים, כאשר כולם עם מוגבלות. האדם הרואה הוא אדם עם מוגבלות מוטורית, והאדם העיוור נעזר בקורא מסך. וביחד הם לוקחים אתר ובעצם מבצעים בדיקות נגישות לפי אותו מכוון, ואם מתגלים חילוקי דעות אז הם מקיימים דיון ביניהם. יש פה תהליך מאוד טוב של שיח, הידברות ודיון, ואז מקבלים החלטה ונותנים איזושהי תשובה. החבר'ה שבודקים את האתרים האלה הם אנשים עם מוגבלות שיש להם רקע וניסיון בתחום של מקצועות האינטרנט כגון עריכת תוכן ותכנות,
והם קיבלו הכשרה למעשה להכיר את התקן ואיך לבצע את בדיקות הנגישות. אני יכולה להגיד לכם שהיו לאורך התקופות הרבה מאוד חילוקי דעות בין אנשים עם מוגבלות, גם בין עיוורים לעיוורים וגם בין עיוורים ללא עיוורים, וזה רק מצביע על המורכבות ועל על זה שצריך באמת לפתח איזשהו כלי שיביא בסופו של דבר לתוצאה שתהיה מיטבית לכולם. כעת אני רוצה לעבור לדבר קצת על נגישות באינטרנט הלכה למעשה. נדב שרייבן כאן, אז תתכונן. כן? אגיד משהו מהפן של כבדי שמיעה וחרשים, מהחוויית משתמש, אני לא יודעת אם זה עכשיו או אחר כך. אפשר להגיד משהו? כן, בבקשה. אוקיי. קודם כל, מאז שיש אינטרנט, החיים של כבדי שמיעה וחרשים הרבה יותר קלים, כי בצור קשר כבר יש עוד אופציה מלבד מספר טלפון, ככה שאפשר גם לכתוב. הבעיה היא שהרבה פעמים מאחורי הצור קשר הזה אין כל כך מענה, ואם יש מענה אז הוא אחרי חודש ואחריה, צריך לבדוק שבאמת המענה הוא רציני. במשרדי ממשלה בדרך כלל מה שעושים, שולחים ללינק, ואני הרבה פעמים שואלת שאלה אחרי שאני בודקת את כל האתר, אז זה קצת לא ממש מעשי. ויש עכשיו פן שיווקי חדש של צ'אט, שזה נורא הפך את העניין למאוד אופטימי, כי חשבנו אני חשבתי שככה אפשר לקבל שירות ללא צורך לדבר בטלפון. העניין הוא שמאחורי הצ'אט, המשפט הבא זה, תשאיר מספר טלפון, אני אחזור אליך. אז, וזה קורה עכשיו בכל האתרים, זה עכשיו אין, וזה מאוד מאוד לא נגיש. ויש גם אתרים שמאחורי הצ'אט הזה עובדת מכונה אוטומטית ששולחת לך קישורים בהתאם למילים כן, שהקלדת. ובדרך כלל קוראים לה עדי. אוקיי. בסדר? נתקדם. סליחה, אם כבר דיברנו, דווקא יש לי שאלה אחרת. את הדגמת פה בצורה מאוד משכנעת את הקושי של קורא מסך לאנשים עם לקויות ראייה. ועלתה בדעתי השאלה אם שנכון אולי שתהיה מערכת טכנולוגית שהתפקיד שלה הוא לשמש ממשק ביניים בין האתר לבין הצרכים של משתמש לקוי ראייה ספציפי. זאת אומרת, ואם יש דבר כזה? יש את זה עבור עיוורים, יש היום תוכנות קוראות מסך, אני לא רוצה להיכנס לזה לעומק כי זה מורכב מאוד, שיכולות לאפשר למשתמש להגדיר שבפעם הבאה למשל לא יופיע הבאנר הזה או הפלש הזה, אבל פה אנחנו נכנסים לנקודה אחרת. האם זה הוגן לקחת עכשיו אדם עיוור ולהגיד לו, טוב, תשב ותעשה לך את ההתאמות משל עצמך? לא, אני מתכוונת למשהו אחר. אני מתכוונת למערכת שבודקת את האתר, כי אוסף הטעויות. אין דבר כזה. זהו, כזה, אני שואלת אם, אני חושבת שפתרון כזה יכול להיות מאוד בעל ערך, כי אוסף הטעויות או אוסף האפשרויות של הכנת אתר, הרי האתר בנוי על תשתית מסוימת, מוגדרת, אוסף האפשרויות בשביל להגדיר לינק או להגדיר תמונה או שעוברים לשפה אחרת, הוא מוגבל. אז אפשר להכניס בתוך מערכת טכנולוגית כזאת את אוסף כל האפשרויות שהגדירו את הלינק הזה, ואם זה לא מתאים לקורא המסך, כמו קורא המסך לא יודע להבין שזה קישור, אז לעשות את ההתאמה הזאת, ואז קורא המסך מקבל את האינפוט כמו שהוא צריך לקבל. רגע, אני רוצה להתייחס לזה. מלאכותית. עם הזמן התוכנות תהיינה כל פעם יותר אינטליגנטיות, זה תוכנה, בתוכנה אפשר לעשות כל דבר, זה רק בעיה של זמן. לא, מה שהיא פה שואלת זה האם יש איזושהי מערכת אוטומטית שתעשה הנגשה של אתרים, והתשובה היא חד משמעית לא. ממש לא, כי ליצור כזה דבר זה ליצור בינה מלאכותית בצורה שהיא תהיה מושלמת, וזה בלתי אפשרי במיוחד עבור השפה העברית. עכשיו, מי שמפתח את כל הכלים האלה הם חברות בארצות הברית ובאירופה, אוקיי? והן לא יכולות לעשות את ההשלכות האלה לצרכים של השפה העברית. זה עוד פן. ומערכת אוטומטית
אני לא מאמינה רק במערכות אוטומטיות, אני מאמינה שהאינטראקציה עם, של אנשים עם מוגבלות בזמן הבדיקות היא תהיה הכי הכי טובה כדי להביא אתר אינטרנט למצב שהוא יהיה נגיש באופן אופטימלי. אז בואו נמשיך. כללים חשובים בנגישות אתרי אינטרנט. יש 5 דקות ואז 5 דקות נדב. כללים חשובים להנגשת אתרי אינטרנט יהיו מבוססים על הנחיות הוקק 2.0 על פי 4 העקרונות. אני אעבור ממש בקצרה, אבל אתם מוזמנים באמת לקרוא, אני גם אעביר למתמללת את הנוסח המלא. העיקרון הראשון מדבר על תפיסה, וזה אומר שכל הרכיבים בממשק המשתמש, לרבות קישורים, כפתורי פעולה, טבלאות שיהיה להם תגי TH, מה ששאולה דיברה, כותרות בטאג H, כולם צריכים להיות מסומנים באופן כזה שיאפשר לתוכנה קוראת מסך לזהות אותם ולמשתמשי מקלדת, עיוורים ולא עיוורים, לנווט באתר באופן יעיל. תפעוליות, שוב, לאפשר למשתמשים לנווט באתר באופן שלא יביא את המשתמש למבוי סתום, אוקיי? שלא תהיה לו אפשרות ללכת אחורה או להתקדם קדימה, כמו שראינו בדוגמה של גלובס. נהירות, מאוד חשוב שאתרי אינטרנט יהיו ברורים מבחינת תוכן ומבחינת סימון קישורים. לא לסמן קישור בלחץ כאן, אלא לסמן להרשמה לקורס באוניברסיטה הפתוחה, לחץ כאן. כלומר, יש פה משמעות מאוד חשובה שיהיה אפשר לזהות את הרכיבים בלי לקרוא את כל הטקסט מסביב. והעיקרון הרביעי הוא יציבות טכנולוגית, שמדבר על מניעת שגיאות תפעוליות ומתן משוב ועזרה. פה אני כללים חשובים בעיצוב ממשקי משתמש. כללים חשובים בעיצוב ממשקי משתמש, בטח ירחיבו על זה עוד בהמשך, אבל מה שהכי חשוב כאן לזכור, כדי ליצור עקביות, חוויית משתמש עקבית, לשמור על אחידות המיקום, אחידות העיצוב, ארגון בגושים, תקשורת בשפת המשתמש, כל הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים. אנחנו עכשיו נראה סרטון מאוד קצר שימחיש לכם, גם אם תעצמו עיניים, תבינו כמה הוא ברור. זו דוגמה באמת לנגישות מאוד טובה. קישור פריט גרפי. לא בארץ. File security software. How to copy protect USB drives with USB copy protection. כותרת רמה אחת. Step 1. Plug in USB drive and run USB copy protection. כותרת רמה 4. Step 2. Make settings about access permissions. כותרת רמה 4. Step 3. Select an appropriate security strength. כותרת רמה 4. Step 4. Finish copy protection of files in your USB drive. כותרת רמה 4. קישור פריט גרפי. File security software. שימו לב, זה יופי של USB אלפים. Copy protection interface. פריט גרפי. Permission settings. פריט גרפי. Access permission. פריט גרפי. אוקיי, שימו לב, כל הרכיבים באתר הם מוקראים בצורה פשוט נהדרת, שמאפשרת גם ניווט נכון וגם הבנה של התוכן. ואני רק קיצרתי את הסרטון. סימול והטמעת נגישות. סימול והטמעת נגישות באתרי אינטרנט. אוקיי, הנגשנו אתרי אינטרנט, עשינו עבודה מאוד מאוד קשה. חשוב להביא את זה למודעות. הצהרת נגישות באתר שתהיה בבחינת גילוי נאות כלפי אנשים עם מוגבלות, שידעו איזה הסדרי נגישות יש בארגון מצד אחד ובאתר האינטרנט מצד שני. גם יובל הזכיר את זה בתחילת היום. רישום למאגר הישראלי לאתרי אינטרנט נגישים, שהוא כאמור ללא תשלום, ובאמת המטרה שלו היא לעודד את המודעות של נגישות לאינטרנט ולהגיד הנה עשינו. וכמובן להטמיע את סמל תו אתר נגיש באתר לאחר ההנגשה. אני כאן מסיימת ואומרת שנגישות באינטרנט היא מנוף לצמיחה. כשאתרי אינטרנט נגישים הם מאפשרים
מודעות, הם מאפשרים חינוך יותר טוב, השכלה יותר טובה, אפשרויות אדירות לתעסוקה לאנשים עם מוגבלות שלא יכולים לצאת מהבית או שצריכים לעבוד רק על ממשקי אינטרנט. ובאמת כל הדברים האלה ביחד הם יביאו בסופו של דבר לנגישות מאוד טובה ולצמיחה כלכלית. אני רוצה להזמין את נדב, רגע עוד לא, אני רוצה להזמין את נדב שביחד עשינו איזשהו פרויקט שהוא ידבר עליו. נדב, בבקשה. שלום לכולם, שמי נדב שרייבמן, אני ארכיטקט פתרונות אינטרנט ויועץ במערך ממשל זמין. נדבר קצת על מה עשינו ומה אנחנו עושים בנגישות לאתרי אינטרנט ממשלתיים. אנחנו בעצם, יש לנו מדריך סטנדרטי ממשלתי, www.gov.il/govstandards, מפורטים שם סטנדרטים שאנחנו עושים לאתרי אינטרנט. המדריך התפרסם בערך ב-2007, והמדריך כבר אז אימץ באופן מנחה וולנטרי את תקן הנגישות לאתרי אינטרנט של AA. כלומר, בגדול, מ-2007, כל משרדי הממשלה התבקשו להתאים את האתרים שלהם לתקן נגישות AA, לפי ה-WCAG כמובן, לא היה אז תקן ישראלי. מובן שההנחיה הזאת היא וולנטרית, ואין לנו, או לא היה לנו עד השנה בעצם, שום אמצעי לחייב את המשרדים. מה שאנחנו עשינו בנידון, היה לנו כל שנה, אנחנו מפרסמים דוח ממשל זמין. מי שיחפש בגוגל דוח ממשל זמין, אז יכול למצוא דוחות שפרסמנו מ-2006. ובדוחות ממשל זמין בעצם בדקנו גם את מצב הנגישות של המשרדים. את מצב הנגישות של המשרדים בעצם בדקנו בשלושה פרמטרים שונים. אחד, נגישות מבחינת אמצעי קצה, כלומר נגישות לדפדפנים ומובייל. שתיים, נגישות שפות, באיזה שפות הנגישו את האתרים. ושלוש, נגישות לאנשים עם מוגבלויות, באמת בהתאם לתקן של WCAG AA. התוצאות של כל שנה בעצם היו מגוונות. חלק מהמשרדים משקיעים הרבה מאמץ בהנגשת האתרים. לדוגמה, משרד החינוך, משרד האנרגיה, משרד התרבות והספורט. חלק משרדים פחות מודעים לעניין, ובעצם הגענו להתפלגות תוצאות מאוד רחבה. השנה, במקרה אגב, לא בקטע של התקן הישראלי וגם לא לתקנות הנגישות שהתפרסמו השנה, החלטנו בעצם לעלות שלב ולבצע את הבדיקות נגישות לא באמצעות תוכנות אוטומטיות שביצענו עד השנה, אלא לקחת מומחים לבדיקות נגישות שיעברו על כלל אתרי הממשלה וארגונים ציבוריים שונים ויבדקו אותם בדיקות מומחה. אנחנו בדקנו, בעצם בחרנו בהליך של הצעות מחיר את עמותת נגישות ישראל, צוות מעולה בראשות אילנה, תודה. ביצעו נגישות בעצם, ביצעו נגישות של בעלי, של אנשים מוגבלויות ומומחיות ב-50 אתרים ממשלתיים, ובערך 50 אתרים נוספים נבדקו באמצעות כלים אוטומטיים. תוצאות הנגישות האלה מן הסתם התפרסמו בדוח הנגישות, בדוח ממשל זמין לשנת 2013 שבודק את שנת 2012. אני מתאר לעצמי שהדוח התפרסם במלואו בשבועות הקרובים, הוא כבר סך הכל גמור ועשוי, ובימים או בשבועות הקרובים הוא יתפרסם עם התוצאות. מובן שיש שם, שוב, יש שם אתרים שקיבלו ציון נגישות מאוד טוב של 90%, 80%, מעל 80% נגישות טובה, ויש אתרים שהנגישות שלהם במילים עדינות מתחת לכל ביקורת. אנחנו נערכים בעצם לשיפור הנגישות לקראת שנת 2016 שמחייבת את כל האתרים הציבוריים אחרי שנכנסו תקנות הנגישות. בגדול, מה שאנחנו עושים הוא די טריוויאלי. יש לנו תשתית רוחבית לאתרי אינטרנט ממשלתיים, פרויקט שנקרא פרויקט גוביקס, מי שמכיר או לא מכיר, שהיום אנחנו משדרגים אותו לתשתית על שרפוינט 2013, אבל זה לא חשוב כל כך התשתית מתחת, זה יכול להיות גם עם תשתיות קוד פתוח כמו דרופל,
או כל תשתית ניהול תוכן אחרת. על גבי אותה תשתית, מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים מה שמכונה היום framework responsive לאתר אינטרנט. framework responsive, מי שלא מכיר מה זה responsive design, אומר שהאתר מפותח, בשכבת התצוגה של האתר מפותחת בעצם בהתאמה לכל מכשיר קצה שהוא, סמארטפון, טאבלט ורכבים שונים של דסקטופ. בעצם אותה שכבת משתמש מתאימה את עצמה אוטומטית למכשיר קצה שאליו גולשים. בהנחה שמשתמשים בפריימוורק שהוא ריספונסיב ומקפידים על הכללים של אותה פריימוורק, אז הנגישות לפחות מבחינת הקוד ומבחינת שכבת התצוגה תהיה מושלמת. כמובן שנשאר לעשות התאמות נגישות של תוכן, מה שנדרש מעורכי התוכן ומה שדיברנו על טכנולוגיה, מדיה בזרימה וכדומה, אבל אלה כבר רמה שונה של הנגשות, של הנגשת האתרים, שניתן לבצע בגדול בבית על ידי מנהלי התוכן של האתר ולא דורשים מומחיות טכנולוגית. כל אתר בעצם ממשלתי לקראת 2016 יעבור שדרוג, הוא גם יתאים לגלישה ברספונסיב, כלומר במכשירי קצה שונים, וגם באמצעות זה אנחנו נשיג נגישות מתאימה לתקן AA.